שלום לכם. לא תנאף. אנחנו נעיין בדיבר הזה בקצרה מתוך היבט מסוים שבעצם משותף לכל הדיברות. מאז רב סעדיה גאון מקובל על הקדמונים והראשונים שעשרת הדיברות כוללים כל תרי"ג מצוות. כלומר, כל אחד מהדיברות הוא בעצם כותרת. ומצווה uh, ראשית, שסביבה מתאגדות הרבה מצוות, וסך הכל אנחנו מגיעים תוך החישוב הזה לכל תרי"ג המצוות. השאלה שלנו תהיה, מה משמעות הדבר הזה? מה המסר שעומד מאחורי העובדה הזאת? למשל, אנחנו ניקח uh, לא תרצח, מצווה חשובה כשלעצמה, אבל סביב לא תרצח, רושם רב סעדיה גאון, כמה מצוות שנועדו לשמור על החיים. ונשמעתם מאוד לנפשותיכם, לא תעמוד אדם רעך, אה, לא, ועשית מעקל לגגיך. מה המשמעות של לא תייצח כאשר אנחנו מסתכלים על זה, מן ההיבט הזה שהוא מאגד סביבו הרבה מצוות? אז אין ספק שיש פה מסר שהתורה רואה ערך גדול בשמיעת החיים. ולכן לא רק הרציחה ממש אסורה, אלא גם כל העניינים האלה הנלווים. לנושא הראשי הזה של הרציחה. עכשיו נעבור ללא תנאף. סביב לא תנאף, גם שם רב סעדיה גאון רושם הרבה מצוות שמתקבצות סביב הדיבר הזה. ומדובר בכל מיני יחסים אסורים שהתורה אוסרת, אם זה גילוי עריות, ואם זה החזרת גרושתו לאחרי שנישאה, ייצור נידה, עמוני ומואבי. כל הדברים האלה, רב סעדיה גאון, äh, עושה אותם סביב המצווה הזאת שלא תנאף, וכאן אנחנו שואלים מה המשותף פה, מה, יש פה איזה רעיון, איזה ערך, שהוא עומד בבסיס כל הדברים האלה. לכאורה, כל הדברים האלה הם עניינים בפני עצמם. אז יש uh, תפיסה מסוימת שהייתה מקובלת על לא מעט ראשונים, שראו בעין לא כל כך טובה ולא כל כך נוחה את כל העניין הזה של יחסי אישות. כן, למשל הרמב"ן, כאשר הוא מסביר את איסור נידה, אז הוא אומר, למה תורה אוסרת נידה? בגלל שכל העניין הזה של קיום יחסים נועד בעצם בשביל להוליד ילדים, ולכן אין קיים את זה בזמן הנידות. כן, זאת אומרת שאנחנו מצמצמים מאוד את ה... העניין הזה של uh, קיום יחסים, התורה בעצם מתירה את זה רק בצורך המצווה של, uh, של uh, uh, הולדת ילדים, כאשר הדבר הזה עצמו, רואים אותו כדבר שהוא מסוכן, הוא יצרי, הוא יכול לדרדר אדם מבחינה מוסרית. Uh, וגישה דומה קיימת גם אצל הרמב״ם, הרמב״ם אומר שאדם שעוסק בעניין הזה, הוא צריך להיות בראש שלו הוא אחד משתי דברים, או כדי להבריא את עצמו בשביל הבריאות, או שוב בשביל פריה וריבייה. אם אנחנו עכשיו נשאל לפי הגישה הזאת, מה המשמעות של התורה אוסרת כל מיני מצבים שהזכרתי סביב העניין שלא תנאף, אז זה ברור, כן? לפי זה התורה אומרת שעצם העניין הזה הוא מפוקפק, ולכן בדרך כלל או במקרים רבים מאוד זה ממש אסור, זה נועד לרמוז לנו שצריך למתן את הדבר הזה, לצמצם, למעט, לעשות את זה כשצריך, ולא הרבה מעבר לזה. לעומת זאת, יש תפיסה מודרנית יותר, ותפיסה מודרנית עצור חכמי תורה, גדולי תורה מודרניים, שהם סבורים אחרת. וזה בהחלט תפיסה שאנחנו בתור אנשים מודרניים יכולים להזדהות איתה יותר. דהיינו שחיי ישות זה נדבך יסודי ביצירת הקשר הזוגי בין איש לאשתו, שזה התורה מאוד מדגישה, לא טוב היות לאדם לבדו. ושני הענקי רוח שדגלו בתפיסה הזאת, הרב קוק ורד סולובייצ'יק, בהחלט התבטאו ברוח זו. אני אצטט מרב סולובייצ'יק. אחדות הבשר היא מטאפורה. המורה על אוחדות מוחלטת, על הקהילה של חברים לנפש, אשר נוצרה בלחצם של היצרים. כלומר, יצר רע פה ממלא תפקיד חיובי ובונה ונחוץ. חיי הנישואין הם חיים טהורים ומבורכים. כל מי שאינו נושא אישה, שרוי בלי שמחה, בלי ברכה ובלי תורה. כן, זו רק דוגמה קטנה. גם מצור רב קוק אפשר למצוא גישה באופן בסיסי. דומה, כמובן בסגנון שלו. ואם אנחנו נשאל לפי, הש... לפי הגישה הזאת, מה המשמעות שהדבר הזה של תורה דווקא אוסרת הרבה מקרים של קיום יחסים, ולא תנאף זו רק דוגמה, וסביב זה מתקבצות הרבה מאוד מצבים, אז אני חושב שאפשר לומר, אחרת אפשר לומר, שלהפך העניין הזה, של קיום חיי אישות, יש לו תפקיד כל כך נעלה וכל כך נשגב, ויש לו פוטנציאל כל כך ערכי ורוחני, שחייבים לשמור על זה. יש הרבה דברים, הרבה דרכים לקלקל את זה ולכלל את זה, לכן התורה מפקידה מאוד מאוד על השמירה של הדבר הזה. יש פה בהחלט ערך חיובי. עכשיו, מורנו הר ליכטנשטיין זצ"ל, כתב ממ"ד בדיוק על הנושא הזה, והוא שאל שאלה, שאל, איך יכול להיות... שהראשונים סוברים ככה, ובימים האחרונים וסוברים אחרת. כן, בלי להגיד שבעצם מה שאנחנו אומרים פה זה גישה חדשה שלא הייתה מוכרת כל כך בתקופת הראשונים. זה לא נכון לחלוטין, אבל אפשר לומר אצל מרבית הראשונים, לא הייתה הגישה, הגישה המודרנית יותר שהבאתי. אז הרב זצל מתלבט ומתמודד עם הדבר הזה. על ענייננו אני אומר אולי דבר אחד. מקובל עלינו שעשרת הדיברות הם חצובים באבים, הם מבטאים מצוות נצחיות בלתי משתנות. אבל חלק מהנצחיות היא דווקא היכולת להשתנות ולקבל משמעות חדשה. ועצם העובדה שבאים דורות שונים, דורות חדשים, וכל אחד מוצא בתוך אותה מצווה עתיקה משמעות שונה, משמעות שונה מאוד. זה דווקא מעיד על הנצחיות ועל הרעננות הנצחית של, של תורתנו. אז יהי רצון שהקולות של המלחמה שסביבנו יתחלפו בקולות וברקים של מתן תורה, ונזכה לקבל את התורה מתוך יראה, אהבה, שמחה והתחדשות.